מוכנים ילדים? מי בא לפינה הזאת? תעמוד פה, תעמוד שם. אחד עומד שם. בפלאפון של אורי. בואו אליי ילדים. החוגים. איפה מתקיפים? תקשיב אליי. לאן מתקיפים? בסדר? בעיקר מתקיפים רק בואו אליי! בואו אליי! נגיע ביד, אסור בוקסים לפנים, אסור בסדר? ו... בוקס! מוזיקה בבקשה! תקים גם, תקים גם. ביטון, בובה, ביטון. ביטון, כל הכבוד. סטופ! אני צריך לסדר את זה? צור, הרים ידיים, שור פנים, ידיים למעלה, בוקס! יאללה. ביטה, בובה. כן, גם לחיים, גם ביטון. שור פנים, ביטון. עיניים לא מסתכלים כל הזמן. שקט, לא נשאר חבלים, אבא לא נשאר חבלים. צור, יפה מאוד הילדים, יפה מאוד. ביטה. בניזו כדאי. 4 ans. לעבוד. לחבק, מי נופל? חבק אותו. מי נופל? ברכיים לגוף. סתובב. סטופ, סיבוב ראשון. לפינה. עוד סיבוב אחד. מי נותן? יוסר המסך. בוא. איך אתה מרגיש? איזה כיף. נכון כיף? מפחיד? סיבוב שני! לחיצת יד אחד עם השני קודם כל. יופי. לחיצת יד. ומוזיקה. בוקס! עצור. היי, מי זה יושב על הכיסא של הספורטאים? אחורה. לא להתחיל? הורדת נקודה שהתחלתם. תגיד לי איך אני יכול להסיף את הסרטה. שמור פנים. אתה בא לאימונים וזה? טוב מאוד. אני אתאם איתך פה. שם בפינה. זה הקרב שהכי מסריטים אותו. כן. להמשיך. ואיפה הברך? יפה הביתה! כיבד גם! תעודדו אותם! שמור פנים! לא לפנים, עיניים, נסתכל בעיניים שלו. להמשיך. בני, תגיד לו 100 שקל. ביתה, בובה, ביתה. עוד 10 שניות. עוד עזרה, קדימה, להמשיך. 7. 5 שניות. 4. 3. 2. 1. סטופ. חבר. תגידו שם סרודיקה. ולאבא